הוא הרבה יותר רגיש מהו שם, אה? כן, וואו, הוא שם עשוי מפרזל. איליה, איליה! דמי, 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 דמי! עכשיו עם הידיים, אני לא אתכם. יאללה. מה, מידת ידיים? מידת ראש. ראש מעולה. זה לא עולה, זה לא עולה. הרסת את זה! בואו נעוף מפה. בואו נסתלק. מה, מי עשה את זה? במכונית הבאה. בואו נעוף רחוק!